שלום גולשי סלאלום טק, אהלן דותן שכטר. היי, מה נשמע? אני סיני גז, סלאלום מדיה גרופ. בוא נדבר היום על מה שקרה, קודם כל שנה אזרחית חדשה, 2012 התחילה, שנה טובה. בוא נתחיל להגיד, נצא בהצהרה, שנינו, אנחנו, מסתבר שאנחנו אנשים מאמינים, יש דת חדשה שאנחנו יכולים להצטרף אליה, כאנשים חילוניים. מסתבר שבשוודיה שיתוף קבצים בסוג של דת חדשה. הפך לדת רשמית, כן. לדת קוראים... לא, אבל לכאורה, אנחנו רק מסקרים את הקבצים, אנחנו רק מסקרים. כן. אז בוא... הדת... כן. זהו, הדת נקראת copy me, סיזם, שזה בעצם copy me, העתק אותי, זה הרעיון. הרעיון הוא שמאחורי הדת הזאת הוא שאתה פשוט צריך להסכים, לשתף באופן חופשי את כל הקבצים וכל כל המידע שאתה ניגש אליו. זה מידע אישי גם? זאת אומרת, זה די כללי כזה. הרעיון הוא שאתה צריך לשתף באופן כולל את המידע, את הקבצים, זה הרעיון. הרעיון הוא ש... מה עשרת הדיברות? זו די דיברה אחת, לשתף, זה הכל. זאת אומרת, יש עניין כזה של... שאומרים ש... כל ה... דיבר אחד. שמה? דיבר אחד אומרים, לא דיברה. כן, סליחה, יש דיבר אחד. אז יש את ה... הדיבר הזה אומר פשוט שצריך לשתף את המידע והכל חופשי. יש איזושהי הצהרה שם שזה נגד כל העניין של זכויות יוצרים, זה נגד הדת בעצם, שזה יש נותן הרגשה למאמינים שזה צריך להיות משהו שהוא banned, שהוא אסור לעשות אותו לפי הדת הזאת. זה לא קשר בעצם, כן, כן. וזה משהו שהתחילו אותו בשוודיה שם, שלפני כמה חודשים אחד מי שהתחיל את הדת הזאת, סטודנט לפילוסופיה, הוא ביקש מממשלת שוודיה להכיר את ה... שיכירו בדת הזאת, ובהתחלה הם לא אישרו את זה, אבל לפני בשבועות שבוע הכירו באופן רשמי בדת הזאת. אז זאת דת רשמית בשוודיה. מה זה, מין, איך נראה הלוגו שלהם? הם התפללו לטארה, אתה יודע, לביטורנט, כן. אלי הטורנט, כן. רק שהם לא התעצבנו אלי הטורנט, אסור לעצבן אותם, אתה יודע, צריך להתחיל אותם כל הזמן. בתוך החדש, אבל זה מצטרף גם לכל ה... יש כמובן, אני לא יודע אם דיברנו על זה, אבל יש באנגליה, בבריטניה, יש דת הג'דאיזם, שזה גם, זה דת בערך באותו ראש, שאנשים שמאמינים בה בפורס, שבעצם כל ה... מה יודעת איך ראו תקפים של קופימיזם? אתה יודע, אולי... יכול להיות שהם פשוט באים עם לפטופים. וישתפו קבצים ויעבירו את זה. זה מאוד יהיה ארוחת, אתה יודע, ארוחת שיתוף כזאת, שאתה משתף קבצים, בדרך כלל, בעיקר של מטאליקה לדעתי, זה בעיקר מה ש... כן, באים בחג השיתוף, ובאים כל אחד עם לפטופים, או... Thanksgiving, thanks sharing, זה עיקר thanks sharing או משהו. כן. אוקיי, אז בוא, אוקיי. עכשיו זה כמובן זה בשוודיה, ששם הרעיון הזה של כל השיתוף קבצים ושיתוף מידע זה משהו יחסית גדול, ידוע שיש שם את הפיירט ביי, שזה אחד מאתרי הטורנט הכי גדולים בעולם, ויש שם כל הזמן מלחמה שמנסים לתבוע אותם, וזה לא מפתיע שכל הנושא הזה עלה בשוודיה. אז מעכשיו אני יכול לעשות באמת, בעצם אלוהים אמר לי לשתף את זה, בעצם אני יכול לבוא ולטעון שאני עושה את זה בשם אלוהים. אלוהים, שתף, עם ישראל שתפו, זה בעצם או במקרה הזה העם השוודי. העם השוודי שתף. טוב, בוא נדבר קצת על ריצ'רד סטולמן, אחד ממייסדי הקוד הפתוח. הוא נראה כמו, אגב, דת, הוא נראה כמו איזה הרי קרישנה כזה, אז רון ג'רמי של עולם השיתוף. הייתי חייב להגיד את זה, פשוט הייתי חייב להגיד את זה. אז אוקיי, ריצ'רד סטולמן, צדק?
בעצם? כן, ריצ'רד סטולמן הוא... אבל כן, הוא צודק, זהו, אין אורגין, אבל הוא צודק. אה? לא, למי שלא יודע, הוא אבי מה שנקרא הגנו, שזה בעצם התחלת תנועת הקוד הפתוח, שזה... והוא חבר במייסד ה-Free Software Foundation, שהם דוחפים לקראת הקוד הפתוח ומה שנקרא Free Software. זה היה מה שבעצם התחיל את התהליך למה שהיום יצר את לינוקס, זאת אומרת לפני סביבות 20 שנה. אז הרעיון... כן, שנות ה-80 לדעתי זה התחיל. כן, כן, סוף שנות ה-80, כן. הוא בעצם... כן, הוא התחיל את כל הרעיון הזה של התנועה הזאת, והוא גם כתב כמה כלים שבשימוש היום במערכות הפעלה של מערכות קוד פתוח. רגע, אז למה הוא צדק בעצם? מה הופך את ריצ'רד סטולמן לאדם צודק? במקרה הזה, זה מדובר על... מדובר על הרעיון הזה שהוא מדבר עליו כבר בסביבות 20 ומשהו שנים, שאומר שאנחנו חייבים להשתמש יותר ויותר בקוד פתוח כדי שנדע בעצם מה קורה בכל המכשירים שאנחנו משתמשים בהם, בכל הפלאפונים, בכל המחשבים, בכל הנתבים וכל מה שיהיה, שאנחנו נדע מה קורה שם. בגלל שזה נראה שיש יותר ויותר דחיפה של ממשלות, בעיקר ממשלות וחברות גדולות. ותאגידים, כן, שלפעמים דוחפים את הממשלות האלה, לצנזר בעצם או לשלוט במכשירים האלה, מכשירים האלה שרובם קוד סגור. דוגמאות לזה זה למשל ה-Carrier IQ שדיברנו עליו קודם, שזה היה פיצ'ר שזה משהו שהותקן באופן חסוי בפלאפונים, בהרבה מאוד פלאפונים, על אייפונים, על אנדרואיד, כל אלה, שבעצם היה סוג של קילוגר, ששלח מידע שכל מה שהמשתמש עשה, שלח אותו לחברה הזאת ולספקים. אז אם היינו יודעים את זה, אם זה היה קוד פתוח, והיינו יודעים את זה, לא היינו צריכים לחכות שמישהו יגיד לנו שזה ככה. זאת אומרת, היינו יכולים כן, לדעת, היינו או לנטרל את זה, או לנטרל את זה, מניח, זאת אומרת, אם זה היה קוד פתוח, היינו יכולים... לכתוב תוכנה או קוד שתנטרל את זה, לדעת מה קורה שם, ו... כן. אוקיי, אז בעצם ריצ'רד סטולמן... כן, או יש גם כל הרעיון הזה של, שבעצם כשאתה, בעיקר בפלאפונים, כשאתה קונה היום לדוגמה אנדרואיד, אייפון, אין לך בעצם שליטה מלאה על הפלאפון. לדוגמה, כן. באנדרואיד אתה צריך לעשות מה שנקרא רוט, לקבל רוט, ואז אתה יכול לגשת לליבה של המערכת הפעלה וממש להוריד שם תוכנות שאתה לא מעוניין בהם, דברים שמותקנים על הפלאפון כשאתה קונה אותו, ובאייפון יש גם את ה-jailbreak. יש מגבלות שלא מאפשרות לך לעשות במכשיר שלך, בעצם כמעט המכשיר הוא באיזשהו אופן, כמעט לא שלך, אתה כאילו קונה רשות להשתמש בו בעצם. כן, האנלוגיה שהרבה פעמים משתמשים בה היא כמו שאתה לדוגמה קונה אוטו ואתה לא יכול לפתוח את המכסה מנוע ולדעת בדיוק מה קורה שם. אתה לא יודע בדיוק מה נמצא בפנים ואתה יכול רק, אתה יודע, לנהוג באוטו ב-30 קמ"ש וזהו. אתה יודע, אין לך שליטה מלאה על החומרה שקנית. אוקיי, אז ריצ'רד סטולמן, אגב ריצ'רד סטולמן, אם אתה רואה את התוכנית הזאת, כנראה שאתה רואה את התוכנית הזאת. אתה מוזמן להתראיין, אנחנו נשמח לדעת אותו כמובן. ואם אתם גולשים מבלרוס, בלרוסיה, כנראה שאתם לא רואים את התוכנית הזאת. זה נכון להגיד את זה? כן, כן. לא רק שאתם לא רואים, כנראה שאתם גם לא יכולים לראות את התוכנית הזאת, בשום פורמה. כן, זה נראה שהעבירו בלרוסיה עכשיו חוק שאומר שאסור לגלוש לכל אתר שנמצא מחוץ לבלרוס. כל אתר זר אסור לגלוש אליו, ויש כרגע קנס של $125, עד $125. אז זאת אומרת שאם אני מבין את זה נכון, הם לא יכולים לגלוש לפייסבוק, ליוטיוב, לגוגל, גם לא, או שגוגל... כל אתר שנמצא מחוץ לבלרוסיה, שזה כן, זה כולל את כל האתרים האלה ועוד הרבה יותר. כן, נשמע שטענו לחיות את בלרוס, אנחנו... כן, אבל זה נראה שזה... האינטרנט שם מאוד מאוד מעניין נראה לי. כן, אבל זה נראה שזה משהו ש... אתה לא מכיר, אתה יודע של בלרוס, אבל אני לא... בלרוס? בלרוס, כן.
רוסיה, זה רוסיה הלבנה לדעתי. אני לא טועה, אז אוקיי. אבל זה נראה כמו שזה הצד האפל של מה שקורה כשהממשלה מצנזרת את האינטרנט ומשהו, התחלה של משהו כזה גם קורה בארצות הברית, עם כל העניין הזה של סופה ופיפה שדיברנו עליו קודם. זאת אומרת, זה צנזורה קיצונית. אבל אם אתר של בלרוס, של רוסיה הלבנה, מעלה אתרי מראה למעשה, כל מיני פייסבוק, יוטיוב, אתה יודע, שכפולי תכנים. כן, לפי החוק הזה, אם האתר עצמו מתארח שם בבלרוס, אז זה בסדר. כל אתר שנמצא מחוץ למדינה, אז אסור. עוד אולי זה פשוט רצון לעשות כסף זול, זאת אומרת, יש לקנוס הרבה אתרים זרים, אולי פוליו? יש אפשרות, אבל זה פשוט נראה שכרגע שזה צנזורה קיצונית. אתה אומר זה איזשהו נורת עזרה לכל המדינות המערביות שלא רוצות להיות... בואו תראו מה קורה בבלרוסיה, בבלרוס, ואל תתנהגו כך. כן. אני מניח שהדבר הזה עולה בעקבות גם סופה, שעוד איזה עדכון קצר מסופה, אתה מדבר סוני, נינטנדו ו-EA, אני זוכר את הלוגן שלו, זה EA, it's in the game, אם אני לא טועה, נכון? כן. לא בטוחים לגבי הדעה שלהם בקשר לסופה. זאת אומרת, הם לא... כן, תומכים, היה את הסיפור הזה עם גו דדי שדיברנו על השבוע שעבר. מה העניין הזה עם ההתלבטויות האלה בקשר לסופה? בעניין של לחץ דיבור? כן, זה נראה, זהו, הלחץ הוא בעיקר לחץ אינטרנטי, שזה מה שגרם לגו דדי לעשות את ההפיכה הזאת של מחברה שתומכת באופן מלא בסופה ל... לחברה שלא יודעת. בדיוק ההפך, כן, שלא מעוניינים לעשות את זה. אבל זה היה לפני כמה שבועות, היו דיבורים, היו כמה פוסטים, כמה כתבות בנושא ששמה שסוני, נינטנדו ו-EA בעצם החליטו שהם כבר לא תומכים בסופה, אבל זה נראה שזה היה משהו ששמועות, שפשוט יצאו. כן. זה עוד לרצות את הציבור, להגיד לו כן, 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 אבל בפועל הם תומכים. האמת שזה קצת מפתיע, אתה יודע מה, אני באמת קצת מבואס שאין במקומות האלה בסוני, נינטנדו, EA, GoDaddy, אין אנשים מספיק יצירתיים שיגידו, רבק, אנחנו נמצא דרך לעשות כסף. גם, או להתנהל, גם, אתה יודע, גם באטמוספירה הנוכחית של האינטרנט, זאת אומרת, כל הרמת ידיים האלה שרוצים לשמור על המודלים הישנים. קצת להילחם בתחנות רוח, באיזשהו אופן, להילחם בתחנות רוח, אתה יודע, זה מין... כן, זה... כמו שאמרנו, זה... כל ה... בעצם הרעיון המבוזר של... האופי המבוזר של הטכנולוגיות האלה פשוט הופך את זה לטכנית ממש ממש קשה לעצור אותם. זה... כן, אתה יודע, וגם סיפרתי לך מה שהיה פה בארץ, ארגון שנקרא זירה, ניסה שוב, הפיל כמה אתרי שיתוף, אתרי סיקור, וזה כמובן, זה כמו הילד ההולנדי הזה שמנסה לעצור את הטיפה בסכר, ולא ברור לי העניין הזה, זאת אומרת, זה לא עבד עם נאפסטר, זה לא עבד, זה לא עבד, כבר יש מודלים שמתחילים לעבוד עם זה קצת, זאת אומרת, אתה יודע, גם יוטיוב בהתחלה, הולו קצת, זאת אומרת, יודעים קצת, יודעים להפוך את זה לכסף גם את האינטרנט, אתה יודע, יש פה איזה חשש, האינטרנט, יש איזה מין תפיסה, אני חושב שהיא מקובעת אצל המון המון אנשים שאי אפשר לעשות כסף באינטרנט. היא פשוט התקבעה אצל אנשים מאז שנות ה-90, לדעתי סוף שנות ה-90, שאי אפשר לעשות כסף באינטרנט. אי אפשר. זה מין משהו שמתקבע אצל אנשים שזה... במקום לנסות להבין את המערכת הזאת, במקום ללמוד אותה, להבין איך זה מתנהל, איך עושים כסף באינטרנט, אומרים לא, אי אפשר, אי אפשר. אנחנו יודעים להתנהל עם ידענו להתנהל עם טלוויזיה, עם רדיו, עם זה אנחנו לא יודעים להתנהל. אני קצת מאוחזב מהפתרון הקל הזה שאנשים כבר משנת 95 אומרים שאי אפשר לעשות כסף באינטרנט. אני אישית מתאכזב כי זה מעיד יותר על האנשים האלה מאשר על... על האינטרנט עצמה. אוקיי. כן, אבל זה, אבל הרבה מהחברות האלה, מהחברות שבעצם מתנגדות או תומכות בסופה ומריצות את כל הדברים האלה, הם מה שנקרא ה-old media, החברות שהרוויחו את הכסף שלהם ויצרו את המעמד שלהם
לפני שהאינטרנט גדל. והרבה מהחברות שתומכות כאילו לא לצנזר את האינטרנט, והאינטרנט הפתוח והנט ניוטרליטי והאנטי סופה, הן החברות אינטרנט. הן החברות שמבינות שהחוקים האלה, הצנזורה הזאת, תהרוג את העסקים שלהם. כן, אבל אתה יודע, בשאר זה גו דדי. מה גו דדי נגיד? לא, גו דדי במקרה הזה, הם פשוט עשו, כמו שדיברנו, הם עשו לעצמם איזשהו לופהול כזה שאמר שהרשמי דומיינים לא חייבים הם פשוט נקיים מכל העניין הזה, שהם אי אפשר לדבוע אותם על זה, והם בסדר מכל הקטע הזה של סופה. אבל היה גם, זאת אומרת, מדברים גם על איזשהו משהו קצת באוויר כרגע, אבל שיש דיבורים על שאולי גוגל ופייסבוק והרבה מהחברות אינטרנט הגדולות האלה יעשו את מה שנקרא ה-Nuke Option, שהם יחשיכו את האתרים שלהם. אולי זה מין פתרון סופי כזה, שלא סופי לגמרי, אבל יחשיכו את האתרים, כמו שפשוט לשים איזשהו משהו, איזושהי הודעה שאומרת אנחנו כרגע לא זמינים בגלל ש... יש את סופה כרגע, זה משהו שכרגע מין שמועה כזאת שרצה. מה שוויקיפדיה עוד טוב, נכון? גם ויקיפדיה. כן, שהם עדיין מדברים, אז זה בגלל שסופה עדיין בדיבורים. זאת עדיין בדיונים. בסדר, אוקיי, טוב. הם מבינים שהחוק, כן, הם מבינים שהחוק הזה, הצעת חוק הזאת היא קטסטרופה מבחינתם, שזה באמת יהרוג את העסקים האלה. שכל האתרים האלה כמו יוטיוב ופייסבוק פשוט לא יכולים להתקיים עם החוק הזה. פולשי בלרוסיה, תשלחו לנו מיילים איך זה מתנהל שם, נשמח לדעת איך חיים עם אינטרנט פנימי בלבד. מעניין איך זה, תדע לי, רק באתרים ישראלים. כן, מעניין. נראה לי שעד שנת 2000 ומשהו הסתדרנו, היה לנו את האתרים הישראלים שלנו. הבאגים המקומיים שלנו וכל היה בסדר, אתה יודע. אגב, נגיע בהמשך לאתרים ישראלים ולהבטחת מידע בישראל. אגב, אם אנחנו כבר מדברים על אתרים פנימיים, אז בואו נראה איך שומרים על העניינים שלנו. אפל תובעים, אוי, עוד פעם, עוד תביעת אפל, עוד תביעת פטנט של אפל. מתי זה יתפזר? בואו רק נספר את העניין. אפל תובעת, יש לה פטנט של זיהוי פנים בזמן שנעילת הטלפון שלך. אם אני לא טועה, כשאתה מנסה לגשת לאייפון שלך, ואתה לא מצליח 3 פעמים, אז הוא מצלם אותך ושולח לאיזה מייל שהכנסת, נכון? אם אני לא טועה. לא, הכוונה פה, הפטנט הזה, זה מדובר על זה שכשאתה נועל את הפלאפון שלך, שתוכל לפתוח אותו בעזרת הצילום של הפנים שלך. אוקיי, בסדר. במקום להכניס איזשהו קוד או איזשהו משהו עם האצבעות, אתה פשוט תסלם את הפרצוף, וזה את הפרצוף שלך, ואז יפתח לך את הפלאפון. הבעיה היא שזאת אומרת שהאפל... או מיינוריטי ריפורט מצידם לעשות את זה, לא? כן, לא, אבל הבעיה היא שאפל בעצם הגישו פה בקשה לפטנט, אבל העניין הזה כבר קיים באנדרואיד. בגוגל כבר יישמו את זה. אוקיי. ואז אם את אנדרואיד או אם את גוגל, זה הרעיון? כן, עכשיו זה עדיין בדיבורים בגלל ש... זה נראה שאפל יצאו עם זה לפני כמה חודשים וגוגל הציגו את זה עכשיו, אבל זה לא ידוע אם גוגל כבר, זאת אומרת, גוגל כבר עבדו על זה לפני שאפל הגישו את הפטנט. אז זה עוד משהו שנכנס לכל הסיפור הזה של מה שנקרא patent trolls, החברות הגדולות האלה שטובות על ימין ועל שמאל את כל שאר החברות הגדולות, שגוגל ואפל וגם סמסונג נכנסים לכל העניין הזה, ויש כל כך הרבה תביעות שרצות בין כל החברות. שזה גם חוזר לנקודה הקודמת שלי, שבעצם החברות האלה כבר מפסיקות להיות יצירתיות, הן פשוט הולכות על הקטע של בוא פשוט נטבע ונראה, אתה יודע, שיטת מצליח זה בעברית, אני לא יודע איך נקרא זה, אתה יודע, בוא נטבע, נקנה המון פטנטים, לא נמציא שום דבר חדש, זה פשוט באיזשהו שלב זה נורא מייאש, שאתה יודע, חברות שהן היו נורא אינוביישן וכאלה וממציאות בוחרות בדרך הכל כך משעממת הזאת של תביעות. אוקיי, בסדר, טוב, בואו נדבר קצת על סוף שנה, בואו נסכם את 2011, זה כל כך 2011 לסכם את 2011, אז בואו נסכם את 2011. אתר אין גייג'ט של AOL, אני חושב, נכון? עושה סיכום של... אין גאדג'ט, כן. אין גאדג'ט. .com, עושה סיכום
של הכישלונות, ההחטאות של 2011. בואו ככה נעבור בקטנה על, על הנקודות, על הנקודות שהוא מציין. AT&T, T-Mobile, אחת החברות הגדולות של הסלולר ואינטרנט, נכון? זאת אומרת, אם לא הגדולה מהן. מה קרה שם בעצם? היו דיבורים לפני, זה התחיל לפני בסביבות שנה, על מיזוג בין שני החברות האלה, זאת אומרת AT&T ו-T-Mobile, שהם שניהם ספקיות סלולר, כן, אז וזה פשוט משהו שלא לא הסתדר, בגלל שהיו דיבורים על זה שזה ייצור מונופול מסוים, כן, בכל כל העניין הזה, אז זה נכשל. קרי הראה קיו, מה שדיברנו עליו עכשיו, גם סוג של, לא יודע, לחשוף את הערבתם של התאגידים שמנסים לעקוב אחרינו, ואז בעצם נחשף העניין הזה, סיסקו פליפקאם. אני מכיר את הפליפקאם של, אתה יודע, יותר קטנה, לא זה, וכך לפרגן לה, אבל פה זה מופיע כ... כן, לא, כי הסיסקו בעצם קנו אותם, כן. כן, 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 והבנתי שהיה לזה המון בעיות, זאת אומרת, הם לא סיפקו איזה תקופה מסוימת, גם אנחנו רוצים לקנות עוד מכשיר כזה ולא היה, היה המון בעיות. דיוק ניוקם פוראבר. כן, זה המשך בסדרת המשחקים, דיוק ניוקם, שדיברו עליו כבר... דיברו עליו, מדברים עליו כבר בסביבות יותר מ-10 שנים. אייפון 5, בוא נדלג על הדבר הזה. בסדר, יש פה באמת עוד זה, מה בעצם אתה חושב שהוא אחד הכישלונות, או מבחינתך, מה אתה היית מתייחס אליו כאיזה כישלון? הכישלון הכי גדול, משהו שיותר, בגלל שאני משתמש בקוד פתוח הרבה, וזה ממש קרוב אליי, אז זה יותר האחרון שם, שזה ה-WebOS, שזה בעצם היה ניסיון של פלם בהתחלה, ואחרי זה HP קנו אותם, להריץ מערכת לינוקס, מערכת הפעלה לינוקס, קוד פתוח מלא, וניסו להריץ את זה על טאבלטים ועל פלאפונים, ושדיברנו על זה לפני כמה פודקאסים, שהם בעצם פתחו את הקוד ומנסים להריץ את זה שוב, אבל שניסו להרים את זה וזה לא כל כך הצליח, ועכשיו פתחו את הקוד, אז אולי... מה זה מערכת הפעלה וובית לחלוטין? כן, אבל לינוקס ממש מערכת שתוכל להריץ תוכנות. אז זה קצת התמסמס, אבל אתה יודע, דיברנו על זה שאולי 2012 תהיה שנת ה-WebOS מלא, זה עדיין אופציונלי. הקלאוד, כן. כן, אני לא חושב שזה נכשל. לא, לא, הפרויקט הספציפי הזה הוא קיבל איזושהי ביתה בביצים בצורה מסוימת וקיבל, אבל יכול להיות שהוא יחזור, זאת אומרת, יכול להיות שיקבל משהו. בוא אני אתקן אותך קצת על ישראל, שוב, קצת אני מרגיש שאתה יודע שאני מביא לך חדשות כאילו מה-90s, קבוצה של האקרים סעודים פרצה למספר אתרי, זה כאילו היה ממש חדשות גדולות בישראל, פרצו לאתרי אינטרנט ופרסמו את פרטי האשראי של אלפי ישראלים, ובעצם, אתה יודע, שוב פעם מדברים על ענייני אבטחה וענייני, בעיקר ענייני אבטחה, אבל אני, מה שיותר מטריד אותי בעניין הזה, שישראל שועטת לעבר מאגר ביומטרי, אתה יודע שפה ניתן לזהות את פרצופים וידיים וכל הדברים האלה, ובמקביל אנחנו כל פעם שומעים על פריצות אבטחה כאלה של, באמת, של כרטיסי אשראי, פה רק אני אספר בקצרה, בסופו של דבר התברר שנפרצו משהו כמו 14,000 או 15,000, זאת אומרת נחשפו 14,000 או 15,000 כרטיסים, הרעיון היה בעצם להביך, ממה שאני מבין, הרעיון היה בעצם להביך את ישראל, להראות שהנה פרצנו לאתרים ופרסמנו שמות של אנשים, אתה יודע, מין מלחמה פוליטית כזו שכל פעם מתחשבת באינטרנט מדי פעם, ואני חושב שהמסקנה הקונקרטית מזה היא באמת שצריך לשקול שוב פעם בכובד ראש את עניין המאגר הביומטרי, ובאופן כללי מאגרים שהם ממשלתיים ברמה הפרטית, זאת אומרת תעודות זהות,
פרטים, אתה יודע, של משרד הפנים וכאלה, צריך לחשוב מאוד מאוד טוב על סוגיות של פרטיות והבטחת מידע, זאת אומרת, אתה יודע, יש... כן, בעיקר... ולהיזהר גם ממי אתה נותן, אתה תכף להיזהר למי אתה חושף את פרטי ההשראה שלך, אתה יודע. הטיפים הקלאסיים האלה של להחליף סיסמה ו... כן, אבל גם... תקני הבטחה של אתרים. שצריך לזכור, כשאוגרים דברים כאלה, שצריך לשמור על ה... על ה... על, על המידע הזה כמו שצריך. זה, זה, זה גם תלוי בחברות האלה ששומרות את המידע הזה, במאגרי מידע האלה שהם צריכים... תראה, הדבר המנחם באיזשהו אופן, שבסופו של יום מסתבר שזה באמת היה של אתרים מאוד קטנים, ולא, ולא של אתרים, אתה יודע, של אתרי ממשלה, אבל אתה יודע, גם פה, לפני מספר חודשים, אני לא יודע, הייתה פריצה לאתרים ממשלתיים. אמנם לאתרים חיצוניים, לא פריצה, היה מתקפת, מתקפה של דוס, דידוס. כן, דידוס, והפילו אותם, אתה יודע, שזה לא ממש, לא ממש האקינג, אבל סוג של. כן, זה התקפת denial of service, זאת אומרת, זה distributed denial of service, כן, שזה משתמשים בעיקר ברשתות בוטנטים. הרעיון, אפשר לפתוח את הנושא הזה, כי הרעיון הוא באמת להביך, זאת אומרת, זה עניין יותר פוליטי, להראות שהנה, הפלנו את אתר הכנסת של מדינת ישראל, חשפנו פרטים של ישראלים בפומבי, זה יותר עניין של... פוליטיקה, אתה יודע, להראות שעשינו ועשינו כמו פיגוע אינטרנט באיזשהו אופן, אתה יודע. ואני חושב שגם הפוליטיקאים הישראלים צריכים להתעורר ולהבין שאם יהיה מאגר ביומטרי, יהיה הרבה יותר קשה, אי אפשר יהיה לגזור את הכרטיס אשראי ואי אפשר יהיה לבטל, זה יהיה באמת, צריך להחליף אצבעות או משהו כזה, זה יהיה מאוד מאוד בעייתי, ו... אני חושב שזה wake-up call רציני להם, שהם צריכים לשקול שוב פעמים בכלל לצריך לעשות את המאגר ביומטרי, אני אישית חושב. לפני שעושים משהו, כל דבר, צריך לדעת להגן עליו כמו שצריך. שוב, לא שמעתי את המשפט? שלפני שעושים כל דבר, כשאתה שומר את המידע הזה במידע רגיש כזה, אפילו אם זה לא משהו ביומטרי, אפילו אם זה, אתה יודע, כרטיסי אשראי, לדוגמה, אתה חייב... לשמור עליהם כמו שצריך, לתכנן את המערכת הזאת שתהיה מאובטחת ומוצפנת ובצורה טובה. אי אפשר לעשות את זה, אי אפשר לעשות חצי עבודה במקרה הזה, כי כל הזמן, דיברנו על זה, שכל הזמן יש ניסיונות פריצה, אפילו ניסיונות פריצה אקראיים, וכמובן למטרות הגדולות ביותר יש ניסיונות מדויקים שאנשים ספציפיים מנסים עליהם, והרבה יותר מה... בוא אני אקרא לך, אני רוצה איזה רגע שנדבר קצת על שירה. אני אקריא לך שיר קצר, תגיד לי מי כתב אותו, לכאורה. מקווה שההודעה מגיעה אליך בסדר. צר לי שלא הודעתי לך על הביקור הדחוף בברצלונה ספרד. אני רק חייב לספר לך על הצרה הנוכחית שלי. הכל היה בסדר עד שנשדדתי בדרך למלון. לא נפגעתי, אבל איבדתי את כל הכסף, את כרטיסי האשראי, את הטלפון ואת התיק בשוד. אנא שלח לי כסף בדחיפות לחשבון Western Union. השיר הזה מיוחס לכאורה לעמרם מצנע, שוב, ומצנע עשו סוג של עוקץ ניגרי, ככה זה נראה, השתתו לו על השיר הזה, השיר הזה שנשלח לחבריו מצנע. סוג של עוקץ ניגרי, אתה יודע, משתלטים על מייל של מישהו, שולחים לכל החברים, שולחים איזה חשבון של Western Union, או מקומות כאלה שהם לא ניתן לאתר אותם בעצם, זאת אומרת, שלח לך מחכה כזה. זה משתלב לידיעה הקודמת, גם שוב, ידיעת שנות 90 לגמרי, סוף שנות 90 לגמרי, העוקץ הניגרי, ישראל קצת מפגרת פה בעניין הזה. אבל אני הייתי, שוב, אני גם הייתי רוצה לדבר בעניין הזה שלפעמים, אני לא חושב שזה, אני לא יודע אם זה המקרה, אבל לפעמים אנשים שקצת נשכחו מהתודעה, עושים לעצמם איזשהו טריקים, אתה יודע, משתמשים באלמנט הזה של פרצו לי לחשבון, תקפו אותי בסייבר, עשו לי כך וכך, בשביל להישאר בתודעה. אני לא יודע אם זה המקרה, אבל אתה יודע, בוא לא נהיה תמימים. טוב, אני רוצה לדבר על אחת התוכניות שמדברים עליה המון, שעלתה בדצמבר 2011, Black Mirror, בערוץ 4 הבריטי.
ביקשנו לך גם לצפות בה, סדרה שמציגה מראה שחורה על העתיד הקרוב, אולי הרחוק של העולם, מאוד טכנולוגית, מאוד מאוד מראה, מראה מה הכלים הטכנולוגיים, איך משפיעים על התרבות, ככה אני אפרש אותה. לא נעשה פה ספוילרים, גם אתה לא ראית את הכל, אז לא נעשה פה ספוילרים, אבל בוא נדבר באמת על העתיד הטכנולוגי. האם הוא הולך להיות עתיד טכנולוגי שחור, כמו שבאמת הסדרה זיגה, היא קוראת גם לעצמה מראה שחורה, האם אתה חושב שהם נוגעים באלמנט הזה שבו יש לרשת המון כוח להשפיע על, על, על הבחירות של פוליטיקאים למשל, מטוויטר ופייסבוק, יש שם שיש כוח, כן, כוח של המת. כוח לשנות או בעצם להריץ תנועות, תנועות שהופכות לתנועות וירטואליות, לתנועות פיזיות. סושיאל פלאד, אנחנו קראנו לזה סושיאל פלאד באחת התוכניות הקודמות. זאת אומרת שהסושיאל מציפה את ה... היא מציפה באיזושהי פעילות או דרישה לפעילות או איזושהי תודעה מסוימת שהיא מקדמת או מסר. במראה שחורה מציגים את זה, מציגים עתיד שחור. זאת אומרת, הטכנולוגיה... הטכנולוגיה מובילה ל... אם אנחנו מפרשים את זה ככה, זה היא מובילה לעתיד שחור, זאת אומרת, הולך להיות לנו פחות טוב. גם בפרקים בהמשך, זאת אומרת, זה מה שהיא מפרשת. אתה חושב שזה נכון? אתה חותם על העניין הזה? זאת אומרת, זה, יש דוגמאות לזה, יש משהו שכל העניין הזה של מה שקרה עם מה שנקרא Arab Spring ו-Occupy Wall Street, הדברים האלה בעצם התחילו באינטרנט. כל ה-social flood הזה שקרה בטוויטר ובפייסבוק גרם לאנשים לצאת לרחובות ולעשות את המהפכות האלה. זהו, אבל זה לא בהכרח דבר רע, אתה מבין? לא, אני לא מתכוון רע או טוב או רע, זה פשוט, הטכנולוגיה גרמה לזה לקרות. זה טוב או רע, זה לא משנה. אתה לא יכול להגיד שהטכנולוגיה לא היה לה חלק עיקר מאוד מרכזי בכל התנועות האלה. תראה, למרות שאני באופן עקרוני, אתה יודע, יש את המחשבה, גם דיברנו בתוכנית קודמת על העניין הזה של האם אנשים ישתילו לעצמם זיכרון נוסף, האם אפשר להריץ רשת שהיא כולה עם בוטים שמדברים בינם לבין עצמם, אתה יודע, מה שתיאורטי לחלוטין, אבל... אבל וגם אחד הדברים שאני בזמנו חשב, אתה יודע, מה אנחנו הולכים לעשות עם כל המידע הזה שנאגר עלינו? אגב, במראה שחורה יש איזושהי התייחסות מעניינת לזה, אבל זה גם תמיד משהו שבאמת חשבתי עליו, אבל שבאמת אנחנו אוגרים על עצמנו המון המון מידע, תמונות וטקסטים ומיילים והמון המון מידע שנאגר, דיגיטלי נאגר, שהוא למעשה חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו והוא נאגר. וגם בהקשר הזה הייתי רוצה, אנחנו מדברים על עתיד טכנולוגי ועל כל הדברים האלה. בעצם, אתה יודע, יש פה איזשהו מצב שבו הטכנולוגיה מכתיבה את התרבות, ואתה יודע, גם בימים הראשונים של האינטרנט היה מאוד, זאת אומרת, האינטרנט פרצה בהמון אופטימיות. כולם דיברו על היכולת לתקשר, ודיברו על חינוך מהבית, ודיברו על המון המון דברים, ועכשיו מסתכלים על האינטרנט, על האינטרנט, על הטכנולוגיה הזאת, כלא בהכרח דבר טוב. זאת אומרת, לא בהכרח דבר שמקדם את האנושות. זה תלוי באיזה הקשר. גם האקדמיה. אתה יודע, זה תלוי באיזה הקשר. כמובן שיש את כל הרעיון הזה של שיתוף מידע. עכשיו, לא בלי לדבר בכלל על שיתוף של שיתוף קבצים, אבל נקרא לשיתוף מידע, מידע... מדעי לדוגמה, כן. אנשים שיכולים, אפילו אומנים שיכולים לשתף פעולה בכל אחד בקצה השני של העולם דרך האינטרנט ולעזור אחד השני שנמצאים במרחק כל כן. כך גדול בצורה כל כך פשוטה דרך האינטרנט. כמו הווידאו בלוג הזה למשל, אתה יודע. כן, לא היה אפשרי לפני 15 שנה. אז כן, זה משהו שיש... כמובן שיש את הצדדים הפחות טובים ויש את הצדדים היותר טובים, אבל זה לא, אי אפשר להגיד שכל ההתקדמות הטכנולוגית הזאת היא משהו רע. לא, אי אפשר להגיד שזה משהו רע, אבל אני באמת חושב שהאופטימיות שהייתה בתחילת הדרך של האינטרנט, כאילו התמסמסה קצת. זאת אומרת, באמת, אתה יודע, גם אתה שאתה מדבר היום על השיתוף הזה, אז נכון, יש את היכולת הזאת.
אבל כמה באמת אנשים בסופו של יום בוחרים בזה, וכמה אנשים בוחרים לראות איזה וידאו מטופש ביוטיוב. זאת אומרת, רוב האנשים בסופו של דבר ראו את ה... איך קוראים להם? זה אבל אנשים... פריידרי, השיר הזה. זה, כל האנשים האלה שראו את ה... בסופו של דבר אתה רואה שהאנשים, גם בלק מירור נותנים איזה דוגמה כזאת, זאת אומרת, המסה של האנשים הלכו על המכנה המשותף הנמוך ביותר. כן, אבל במקרה זה... את הלצפות בשידורים של טד, או לקרוא הרצאות של האקדמיה, יהיו אנשים שיעשו את זה, אבל הם מיעוט. זאת אומרת, יש רשת, בסופו של דבר אתה יודע. אבל הרשת במקרה הזה היא רק לי. אנשים כאלה גם... אנשים כאלה, גם אם לא היה את האינטרנט, אז במקום ללכת ולא יודע, לנסות ליצור משהו, לנסות אולי, לא יודע, לעזור לאנשים אחרים, או אני לא יודע מה היו בוחרים לשבת מול הטלוויזיה ולראות סתם ריאליטי טיווי, או מה שלא יהיה, סתם איזה העברת זמן שלא ממש תורמת לאף. כן, לראות איזה סרט, הסרט של רון ג'רמי, כן. אבל זה פשוט עוד... זה עוד דוקומנטרי על רון ג'רמי. כן. בוא נדבר על מי אתה חושב שהשם באחוז הגירשים בבריטניה. בוא נתחיל, איתך אופציות, תגיד לי אתה מה אתה חושב. האם זה הזוגות עצמם הם אשמים בגירושים? האם הגברים אשמים בגירושים? האם הנשים אשמות בגירושים? האם הילדים אשמים בגירושים? האם טוויטר? האם פייסבוק? או האם גוגל? אני אלך על מרק זוקרברג. מרק זוקרברג, כן. מרק זוקרברג באופן כללי אשם בהרבה דברים, אני חושב שהוא אשם גם בצונאמי, למרות שזה היה לפני פייסבוק. לכאורה. אז אוקיי, אז כן, מטוב שאתה צודק, שליש מהמתגרשים בבריטניה טוענים שפייסבוק הוא גורם לגירושים. אני חושב שהם אשם. בעיקר, זאת אומרת, שבני הסוג האלה זה דרז, זה פשוט נוח להם להשאיר מישהו אחר. קל להכיר בפייסבוק וכל הסרת אחריות הזאת, כאילו פייסבוק גרם לי לעשות את זה, פייסבוק גרם לי לעשות את זה. כן, זה כמו אנשים שהולכים וטובעים את מקדונלדס בגלל שהם שמנים. מקדונלדס גרם לי להשמין כל כך, או אנשים שהולכים וטובים חברות, כן, חברות טבק, ואומרים שאני קיבלתי סרטן בגלל שאתם מייצרים סיגריות. אז אתה יודע, אנשים מישהו אחר, כן. שקיבלו הודעות לא הולמות, אתה יודע, כולם פתאום שומעים על שפה נקייה, אני אוהב שהם שומעים על שפה נקייה. קיבלתי הודעות לא הולמות וזרמתי עם זה, ובגדתי באשתי. כשפייסבוק ברקע, כן, אני בטוח. זה תמיד נוח להשמין מישהו אחר, כן. לא, תמיד נוח להשאיר את הטכנולוגיה, אני חושב, בהרבה מקרים נוח להשאיר את הטכנולוגיה. לא, טכנולוגיה, מישהו אחר, כן, זה תמיד נוח להוריד את האשמה מ... אתה יודע. כן, אוקיי, טוב, אנחנו מתחילים שנה אזרחית חדשה, 2012. יש לך איזושהי... אתה עדיין שומר על האופטימיות הזאת של האינטרנט? כי לאט לאט באמת נראה שהאינטרנט, האופטימיות שהתחילה את הרשת, אתה יודע, אני עדיין שומר על אופטימיות, אבל... שזה ישמר, גם האופטימיות של טוויטר ופייסבוק וגם המחאות האלה שדיברנו עליהם של אוקיפיי וול סטריט וזה, הן דווקא דוגמאות חיוביות ולא שליליות, אני חושב שאנשים הצליחו להשתמש במדיה החברתית. כן, כן, זה... להרים מהפכה, ממש. כן, כן, שוב, משתמשים בזה בתור כלי, במקרה הזה כלי, בשביל לעשות את המהפכות האלה, את התנועות האלה, אבל כן, זה נראה שיש תמיד, יש תמיד את הדחיפה הזאת בין האנשים שמנסים לעשות את המהפכות האלה לממשלות, במקרה הזה, שמנסות לדחוף לכיוון השני של יותר צנזורה. אני לא חושב שנכון להפיל רק את הממשלות, לפעמים גם הציבור גולשים, הוא בוחר לפעמים את המחנה המשותף הנמוך, דיברנו על רון ג'רמי, אני חושב שהמון אנשים באינטרנט נכנסים לאתרים שלו, ולא לאתרים של אקדמיה, אתה יודע. ואנשים המון נכנסים, המון אנשים קוראים את המאמרים של רון ג'רמי ולא את המאמרים של טד ו... אתה יודע, אנחנו אין מה לעשות, האינטרנט היא כזאת. וזה אולי הנקודה שאולי צריך לדבר עליה, כי אתה יודע, בסופו של דבר רוב הציבור בוחר במשהו אתה יודע, שהוא לא בהכרח האידיאל שנחזה לאינטרנט. כן, אבל זה אפילו שזה יותר
בקטע הזה של זה מה שהם בוחרים לעשות עם האינטרנט, אבל יש את, יש את הצד הנוסף הזה של המלחמה הזאת בין הצנזורה לבין התנועת השיתוף והתנועת ה... אגב, אחד הדברים שאני כבר כמה שנים הייתי לא רואה התקדמות משמעותית בעניין הזה, תתקן אותי אם אני טועה, זה בגזרה של הלימודי, מה שנקרא e-learn, זאת אומרת הלימודים באמצעות המחשב, לאוכלוסיות נכשלות, להעביר שיעורים, בשבוע שעבר גם דיברנו על זה עם ה-School of One, ודווקא פה אני חושב שזה כלי שהאינטרנט יכלה להיות כוח חלוץ. כן, יש דוגמאות, יש דוגמאות כאלה של... אתה עדיין לא, בוא נגיד את זה בצורה הכי פשוטה, אתה עדיין לא יכול לעשות תואר אקדמי ראשון, מורשה מה שנקרא, רק באמצעות האינטרנט. לא, יש כמובן את האוניברסיטה, כן, יש כמובן את האוניברסיטה הפתוחות, כן, אבל זה לא חינם, אבל יש מקומות כמו, שוב, זה לא משהו רשמי, זה יותר מקומות כמו הקאן אקדמי, שזה אוסף גדול מאוד של וידאו עם סרטוני יוטיוב, שבן אדם אחד החליט להעלות אותו, והוא כבר עושה את זה כבר כמה שנים, שבכל מיני נושאים, בפסיכולוגיה ומתמטיקה וכל מיני נושאים, שפשוט הוא מעלה סרטונים, והוא התחיל את זה בתור רואה... גם אוניברסיטאות, אני גם רואה המון... כן, MIT מציעים הרבה סרטונים מכינה, והרבה ברקלי... MIT מעלים את הכל, אם אני לא טועה, MIT מעלים את הכל. ברקלי גם מציעים ביוטיוב הרבה סרטונים, כן. אז, זאת אומרת, אפשר ללמוד באינטרנט, אבל עדיין לא עשינו את המעבר הקל הזה שבו אתה לומד, ממש עושה תואר אקדמי מלא, זאת אומרת, זה עוד... הרעיון הוא של לעשות את התואר... התואר לא קיימת, אבל הידע הזה קיים. אבל חינמי, אני חושב שזה שלב נוסף, זה צעד נוסף, זה מעבר ל... אתה יודע, כמו לעשות... אוניברסיטה פתוחה שמאפשרת לך ללמוד את כל הדברים האלה אונליין, אבל אתה צריך לשלם את זה בשביל התעודה. אני חושב שהשלב הבא זה לעשות את זה חינם, אבל שכן, שכרגע צריך לדחוף יותר לכיוון הזה של אוניברסיטה פתוחה שמאפשרת לך ללמוד הכל אונליין לבד. כן, או לבד, או אפילו להשתתף עם סטודנט ואחרים. גם פה אולי תשווה להעיר הערה, שגם הלימוד המשותף עדיין לא הגיע לרמה... זאת אומרת, ברמה מספקת באינטרנט, זאת אומרת שגם למרות, יש את ההרצאות של TED ו-MIT וברקלי והכל, אתה עדיין לא יכול ללמוד ביחד עם עוד אנשים שמתעניינים איתך, עדיין זה לא קיים באופן פתוח. זאת אומרת, זה קיים באוניברסיטאות, זה קיים במקומות סגורים, זה קיים בפורומים, זה עדיין לא קיים גם באופן פתוח. נגיד אני ואתה רוצים עכשיו ללמוד קורס של ברקלי, אני לא קיימת, טוב, אני לא, זה, אבל עדיין התחום הזה של קהילות משותפות שלומדות ביחד לא התפתח ברמה מספקת לדעתי. כן, יש פרויקטים, יש מגמות, אבל נגיד אני ואתה רוצים עכשיו לקחת קורס, אני, אתה ועוד 30 איש רוצים לקחת קורס ביחד, אולי זה השלב הבא, אני לא יודע, social learning או משהו כזה, יכול להיות, אתה יודע, זה אופציונלי, יש כבר את הפלטפורמות כמה שנים, יש את המידע קיים, אתה יודע, לקחת את קורסים של MIT וברקלי ולהתאגד קבוצה של 30 אנשים, פשוט ללמוד את הקורס. רעיון, מעניין. אוקיי, אז בואו, נראה לי שהגענו כבר לסיום, לזה, בואו נאחל לגרישות שלנו שנה טובה, ונפגש כאן בפעם הבאה עם עוד סלולום טק. נתראות. נתראות.